ספר לאמא מה שסיפרת לי באוטו. ספר לה. מה? תגיד לי, אמא. אף אחד לא מבין אותך? מי לא מבין אותך? החברים שלך בגן? לא מבינים? והגננת מבינה? גם לא מבינה? אם אתה אומר לה משהו, קשה לה להבין אותך? כבר הרבה זמן שאנחנו שמים לב שלאליו יש קשיים בדיבור, אבל לאחרונה זה נהיה יותר בולט. הילד לא מצליח לדבר כמו שצריך. מה? מה? לפעמים הוא מדבר איתי ואני גם לא מבינה. אני לא מבינה, ואני אומרת לו, אני לא שומעת, אתה יכול להגיד שוב? עד שאני מצליחה לקשר מה הוא התכוון להגיד לי, וזה צובט לי. חיים שלי. אני לא מאמינה שכאילו הוא בא ואומר לך, זה מפריע לו. מפריע לו? בטח שמפריע לו. וגם אתה רואה, הוא כאילו, הוא נמנע מלדבר הרבה, הוא מתבייש. אבל במגרש את לא רואה את זה. המגרש הוא מאוד דומיננטי, הוא חזק, הוא מהיר, הוא נותן גולים, הוא מבסוט ממה שהוא עושה. אימא'לה, מה יהיה בכיתה א'? הוא יחווה קושי, אין מה לעשות. כולם עם קושי. אי אפשר לברוח מזה. אני דווקא חושב שבמקום שיש בו קושי, יש בו גם עוצמה אחרת. אם הייתי יודעת את הדרך שאני עברתי, כל חצי שנה בית ספר חדש, נכנס לכיתה חדשה, את יודעת, הייתי מגיע לבית ספר, ישר הוא מכניסים אותי לכיתת מב"ר. אז איפה פה הביטחון שלי? אני חוויתי המון קשיים, קושי למידה מטורף, הייתי רחוק שנות אור משאר חברים שלי בכיתה, ואם אנשים לא יודעים, אני בכיתה ח' כבר סיימתי ללמוד, ואין לי שום בגרות. אז לימודית היה קושי, אבל התמקדתי בדברים שידעתי שאני חזק בהם. הייתי הולך לשחק כדורגל, בועט לשער, נותן גול, זה היה נותן לי כוח, כל החברים היו באים, מחבקים אותי, האנשים שאני לא מכיר אותם היו מחבקים אותי. תחשוב שהוא בא, נגיד תבקש מהמורה משהו והיא לא תבין, ופתאום תגיד לו מה, אנחנו נצטרך לקחת אותו לקלינאית חזקה כמו שצריך, שבעזרת השם תכין אותו טוב לכיתה א', שישתפר קצת. יהיה בסדר.